שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ואני משמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק. בחרתי לקרוא את שני הבתים הראשונים מתוך הפואמה הקסומה, המרהיבה כל כך, זוהר, מאת חיים נחמן ביאליק. בפרק הפתיחה, שמונה שורות, בעצם מקופלת היצירה כולה ממש כאגרוף, וזה באמת הולך ומצטייר כשיר הטבע הגדול ביותר בעברית. זוהר. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי. בעצם ילדוסי יחידי הוצגתי, ואש אף כל ימי ססרי מודממה, מגופו של עולם אל אורו הרגתי, דבר מה בל ידעתי וכיין בהמה. ואסו מחבואים, שם דום נסתכלתי, כמו צופה הייתי בעינו של עולם, שם נגלו לי חברי, רזם קיבלתי, ואכתום בלבבי, האילם את קולם. וחברי מרבו, כל אוף הפורח, כל אילן מצילו, כל שיח ביער, פני שר צנוע על האש נב זורח, והלטת המרטף ושריקת השער, כל חרול מאחרי, כל גדר התחויה, כל קרן פז מתוחה אל עין היונטויה, משמש, מנר, מרסיסי כוס גביש, עליית הגג, פינת קורי הקביש, תערוב את האור עם החושך המתוקה, והיומה כאחד בתוך באר עמוקה, בת קולי וצלמי שם לשון האורלוגין, ומסור שן חורק באובי הקורה. וכמו שם מפורש באותיותיו הם הוגים, מגס כל נדרי התפוחים הקיים, הנוטים עם נופה מגן שכננו, זוב הומה בן סוסו של משה רבנו. כולם הוחמדתי והיו לי רעים, וחביבים מכולם צפרירי האורה.